אחד העצות והדרכים הנפלאות שגילה רבנו לכל החסידים ולכל הדורות, זה ההתחזקות בשירי שבת. כשהיה רואה שאחד מהחסידים לא מתחזק בשירי שבת, ואפילו בשביל דברים טובים, אפילו בשביל ללמוד לפעמים, היה שם את השירי שבת בצד והיה לומד. רבנו היה מקפיד על זה. רבנו אמר שאחד העבודות הגדולות ביותר והגבוהות ביותר בשבת זה הניגונים. מה אנחנו מרוויחים על ידי הניגונים? כתוב, השבת היא מקור הברכה. אנחנו ממשיכים ברכה לכל השבוע על ידי השבת. אומר רבנו, דבר ראשון שמרוויחים על ידי שירי שבת, ממשיכים השפעה מעולם הניגונים. מה זה השפעה מעולם הניגונים? שמחה לכל השבוע. כמה שאדם יותר שר בשבת, על ידי זה הוא ישמח כל השבוע. משמיים יאירו לו את האור של השמחה. דבר נוסף, אומר רבנו, על ידי הניגונים של שבת ממתיקים דינים מעל כלל עם ישראל, ואין האדם ממתיק את זה מעל עצמו. כי בעצם כל השירים שבת זה שירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא. בין אם זה נוסח ספרד, בין אם זה נוסח אשכנז, לא משנה. העיקר לשיר שירים שמעוררים את הלב של האדם בשבת, על ידי זה זוכה להמשיך המתקת דינים, הן בכלל והן בפרט, על ידי הניגונים של שבת. דבר נוסף, השבת זה עליות רוחניות, הנשמה עולה למקום מאוד גבוה. מה שאנחנו יכולים לעשות כדי לסייע לנשמה לעלות, כי אנחנו יכולים לפעול שהנשמה תעלה עוד ועוד, על ידי ניגוני שבת אנחנו מעלים את הנשמה.